האם אוכל ושתייה, מה שאנחנו מכניסים לגוף, יכול לגרום לחרדות ולדיכאון? האם זה יכול להשפיע על המצב הנפשי שלנו, על המצב הרגשי שלנו, מה שאנחנו בעצם מכניסים לפה? בואו נדבר על זה, נעשה מהר פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על המשמעות של הדברים שאנחנו מכניסים לגוף שלנו. האוכל, השתייה, מה שאנחנו מכניסים בסופו של דבר לגוף שלנו, איך זה משפיע עלינו. וזה ממש ממש חשוב. אז בואו נתחיל קודם כל עם האוכל. האוכל שאנחנו אוכלים, צריך להבין, הרבה ממנו, בעיקר ירקות, פירות, הוא מרוסס בחומרים כימיים, כדי להרוג את כל החרקים וכל הדברים האלה, כדי שהחרקים לא יבואו וישחיתו את היבול. הבעיה עם החומר הכימי הזה, זה שאחר כך אנחנו אוכלים אותו, והוא נכנס אלינו לגוף. עכשיו, באמת בכמויות קטנות אנחנו גם לא יוצר איזושהי השפעה, אבל זה מצטבר, כי אנחנו כל יום אוכלים עוד ועוד ועוד, והדברים האלה נכנסים לגוף שלנו. אותו דבר לגבי בשר, עופות, כל הדברים האלה. אנחנו רואים היום מה שקורה בכל החוות האלה, ממש מתדלקים אותם בהורמונים, כדי שהחיה תגדל, כדי שהעוף יהיה מאוד מאוד גדול, ואז יהיה הרבה עוף, ואז הוא יעלה יותר כסף. אז מכניסים להם כל מיני הורמונים, והדברים האלה נשארים. גם לגבי דגים, אם הם נמצאים במים שהם מזוהמים, אם הם אוכלים פלסטיק, כי הים מלא בפלסטיק, אז בסופו של דבר זה נכנס אלינו לגוף, וזה לא בריא. למה? בואו נבין למה זה משפיע. החומרים האלה הם חומרים שהם לא בריאים, זה כמו לקחת כדורים, כמו לקחת בעצם אנטיביוטיקה, כמו להכניס איזה שהם חומרים לגוף. זה משפיע עלינו גם מבחינה רגשית. גוף ונפש הולכים ביחד. כשאני חולה, אני מרגישה עייפה ושאין לי כוח, נכון? אבל למה? רק הגוף הפיזי שלי חולה. למה אני מרגישה גם לא טוב מבחינה נפשית? למה אני לא שמחה ועצוהלת? כי הגוף הפיזי שלי עייף. ולכן אנחנו דואגים גם לגוף וגם לנפש. עכשיו חשוב, אני לא רוצה להכניס אתכם לאיזשהו לחץ או סטרס ולהגיד, לא, תקשיבו, זה כנראה לא הסיבה לחרדה, לדיכאון, לדה-פרסונליזציה ולדה-ריאליזציה, אבל בכללי אנחנו כן רוצים לדאוג לגוף שלנו. כי צריך לתחזק את המוח שלנו, כמו שאנחנו דואגים לגוף שלנו, כי אני רוצה בגיל 40 עדיין לעמוד על הרגליים ולהיות בכושר ולהרגיש טוב. אני לא רוצה ללכת עם כאבי גב ככה וכל הזמן לשבת. אני לא רוצה להגיע למצב הזה, אז אני עושה כושר, נכון? אני עושה כושר בגיל צעיר. לא מתי שאני כבר בגיל 40 לא יכולה ללכת, רק אז אני אתחיל לעשות כושר. כי אז באמת אני כבר אהיה איפשהו מוגבלת. אז אני מתחילה לעשות כושר כבר בגיל צעיר ולדאוג לגוף שלי כבר בגיל צעיר, כדי שבגיל 40 או 60 או בגיל 100 אני עדיין אהיה ביציבות, אני עדיין יכולה ללכת. אותו דבר גם במוח שלנו, צריך להבין שאנחנו גם צריכים לדאוג למוח שלנו. אנשים חושבים שזה פשוט כאילו בא ככה. אבל אנחנו לא חיים בימי הביניים, כן? לפני 200 שנה, אנשים לא דאגו לגוף שלהם, הוא טוב. זה פשוט בא ככה, יש כאלה שהם חולים ויש כאלה שהם בריאים, זהו. לא, אנחנו מבינים היום שממש לא. אנחנו יכולים להיות חולים כי נדבקנו בווירוס, חיידק, אכלנו משהו, מקולקל, נדבקנו ממישהו, כל מיני סיבות, כל מיני דברים שיכולים לגרום לנו להיות חולים. זה לא עניין של גזירת גורל, זה לא איזושהי מחלה שלנו יש ולאחרים אין, נכון? יש לי שפעת, ואז אני לא אומרת, יואו, למה רק לי יש את השפעת? בגלל, כנראה שאצלי בעיה, ולאחרים אין את זה. לא, אני מבינה שזה דבר שקורה, שזה דבר טבעי, זה דבר שעובר, צריך לטפל בו, ומחלימים. נכון? לא נכנסים לסטרס. לא נעים, נכון? לא נעים, אבל לא מפחיד. אותו דבר, גם הנפש שלנו, אנחנו צריכים לדאוג לנפש שלנו, זה מאוד מאוד חשוב. אפשר לדאוג לנפש שלנו בכל מיני דרכים, כמו לדוגמת תרגול מדיטציות, ויש אפילו היפנוזה, דמיון מודרך, וטיפולים בכלל, טיפולים נפשיים ורגשיים, שיחות, יש כל כך הרבה סדנאות ופרטי אחד על אחד, אישי, יש כל כך הרבה דברים בספרים והרצאות. תדאגו לנפש שלכם, זה חשוב. בסופו של דבר הנפש שלכם היא אתם. אז מי ידאג להם לא אתם? והדבר הבא עוד שרציתי לדבר עליו הוא גם העניין, נושא המים. קודם כל שתייה ממותקת, סוכר שמשפיע עלינו,
לא כזה בריא, והייתי ממליצה מאוד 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 להוריד, להפחית, ומים. גם במים שאנחנו שותים בישראל, עשו על זה מחקר לפני כמה שנים בחדשות, אני לא זוכרת למצוא לכם את זה, אבל בעצם דיברו על זה שהמים בישראל זה מי שופכין, אם אני זוכרת נכון את המילה, וערכו בדיקה על המים, ובמים יש המון שאריות של אנטיביוטיקה והורמונים וכאלה, שאחר כך גם בדקו אנשים שלא לוקחים את התוספים האלה, את האנטיביוטיקות האלה ואת הדברים האלה, וראו שיש אצלהם בדם מהאנטיביוטיקות האלה, בגלל שיש אותם במים. אז ככה, אני רוצה כן לשאול על זה ולבדוק על זה, כי אז זה גם משפיע, אנחנו מכניסים הורמונים וחומרים לגוף, וזה משפיע. כמו שכדורי ציפרלקס אנחנו לוקחים, זה כימי, וזה משפיע, יוצר איזושהי השפעה, זה עושה משהו, נכון? אז בעצם אנחנו מכניסים באופן לא מודע כל מיני חומרים, הורמונים, דברים כימיים, דברים שהם לא טובים לגוף שלנו, ואז זה משפיע עלינו. עכשיו, האם זה אומר עכשיו ללכת קיצוני ולהגיד, אני חותך את הכל, אני לא צריך ללכת קיצוני. תתחילו בהדרגתי, כל דבר קיצוני תמיד סופו ליפול. תתחילו בהדרגתי, קודם כל כן תבררו, תעשו את המחקר שלכם, אני כמובן לא רופאה, זה הכל רק בגדר המלצה, תעשו את המחקר שלכם, תבדקו, אפשר לשאול את הרופא לגבי העניין של המים, אפשר לחפש את הכתבה שעשו בחדשות לפני כמה שנים, על העניין של המים, על המים בישראל, ואז לבדוק איך אפשר לפתור את זה, יש לפעמים תוספים, פילטרים, כל מיני דברים כאלה ואחרים שיכולים לעזור ולפתור את העניין הזה. בנוסף, לגבי האוכל, אני ממליצה לנסות להתחיל לאט לאט באוכל שהוא אורגני, לבדוק על אוכל שהוא לא מרוסס בחומרים, גם נגיד ביצים ובשר שהם אורגניים. אני יודעת שזה יקר יותר, כן? אין ספק, ברור שזה יקר יותר. בגלל זה אני אומרת לא לעשות עכשיו שינוי קיצוני. אפשר להתחיל בקטנות, לאט לאט לעשות את זה כמה שיותר אורגני, פחות מרוסס, לעשות לאט לאט בתהליך הדרגתי. גם ביצים, אם התרנגולת בעצם מוסיפים לה הורמונים כדי שהיא תטיל יותר ביצים, הביצה יוצאת מהתרנגולת, כן? אז בסופו של דבר יש לה את אותו, הדברים מגיעים לביצה. ולכן להשתדל כמה שיותר לעשות תהליך, לעבור לאט לאט לאוכל אורגני, אולי להפחית בבשר, כמובן להתייעץ עם הרופא שלכם, אולי להתייעץ עם דיאטני דרך קופת חולים, לגבי תזונה, לגבי תפריט תזונה, מאוזן ונכון לכם, וכמובן לדאוג לקחת כל הוויטמינים הרצויים, ופשוט לאכול חכם יותר, בצורה טובה יותר, כי אני אוכלת את הגזר הזה, סבבה, אני אוכלת גזר, אני אוכלת את הגזר הזה, הכל טוב ויפה, הנה גזר וזה בריא, אבל הגזר הזה הוא מבוסס בחומרים כימיים שעדיין נמצאים עליו, וכשאני אוכלת את הגזר הזה, אני אוכלת בעצם גם את החומרים הכימיים האלה, ולכן אני ממליצה כן לבדוק, יצאו כמה מחקרים בנושא, אני ממליצה לכם לחפש באמת, אתם תמצאו, יצאו כמה מחקרים בנושא שבעצם יש השפעה על הבריאות, גם הנפשית וגם הפיזית, כתוצאה ממה שאנחנו אוכלים, שבהרבה מהאוכל שהוא מבוסס יש כל מיני חומרים, שבעיקר כרגע התוצאה הכי נפוצה היא סרטן, או שזה בעצם מסרטן, אבל זה גם משפיע על הנפש, אז פשוט תשימו לב, לא להילחץ, לא עכשיו להיות בפחד כל דבר שאני אוכל, בואו חיינו עכשיו הרבה שנים ואכלנו את האוכל הזה ואכלנו את הדברים האלה והכל בסדר איתנו, אנחנו רוצים אבל כן לדאוג לעצמנו ולעשות איזשהו שינוי כדי לדאוג לעתיד שלנו. כמו שאני כרגע לא מרגישה שאני צריכה לעשות ספורט, כן? אני יכולה לזוז, אני יכולה ללכת, לא בא לי לרוץ בשביל מה, כאילו. למה שאני אעשה ספורט? אבל אני עדיין עושה ספורט, למה? כי אני רוצה גם בעתיד עדיין להרגיש טוב פיזית ולהיות בריאה פיזית עם כוח, עם שרירים. שאני אוכל ללכת ולהרגיש טוב, אז אני עושה את זה עכשיו בשביל העתיד, אז בואו ננסה גם אנחנו לעשות ככה איזשהו שינוי אפילו קטן עכשיו בשביל העתיד, כדי שיהיה לנו חיים בריאים יותר וטובים יותר. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תלחצו לייק כדי שיגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם יש לכם גם אתם המלצות ותובנות לגבי העניין של האוכל והשתייה שאנחנו מכניסים לגוף שלנו שמשפיעים עלינו, תרשמו כאן בתגובות, תשתפו את זה עם אחרים, וכמובן אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!